שלום, ארצה לדבר איתכם היום על המילים המסיימות את על הניסים ונודה לשמך הגדול סלע. מהי משמעות המילה סלע? הגמרא במסכת עירובין בדף נ"ד מביאה את דברי רבי אליעזר בן יעקב כל מקום שנאמר נצח, סלע ועד אין לו הפסק עולמית. כלומר המילה סלע משמעותה עד עולם. מדוע המילה הזו מופיעה כאן? על פי חלק מהנוסחים, בעיקר בנוסחי עדות המזרח, אותו סיום בדיוק מופיע גם בסיומו של על הניסים לחנוכה. אבל, לפי שאר הנוסחים, המילים ונודה לשמך הגדול סלע, הסיומת הזאת בנצחיות, מופיעה דווקא לגבי פורים. מדוע הנצחיות התקשרה דווקא לפורים? במדרש תהילים, ומכונה גם מדרש שוחר טוב, אנחנו מוצאים שכל המועדים עתידים בטלים, וימי הפורים אינם בטלים לעולם, שנאמר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים. כמובן שהדברים האלה הם קשים ומטמיעים. שאר החגים הם מן התורה, מצוות ממש. דווקא פורים שאולי הוא רבנן או מעמדו מדברי קבלה, מעמדו הוא נמוך יותר. כיצד ייתכן שדווקא ימי הפורים הם אלו שישארו בעוד ששאר החגים עתידים להיבטל? הרמב״ם בהלכות מגילה פרק ב' הלכה י"ח אכן פוסק את דברי המדרש האלה להלכה. כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח חוץ ממגילת אסתר. הרי היא קיימת כחמישה חומשי תורה וכהלכות של תורה שבעל פה שאינם בטלים לעולם. ואף על פי שכל זיכרון הצרות ייבטל, שנאמר כי נשכחו הצרות הראשונות וכי נסתרו מעיניי, ימי הפורים לא ייבטלו, שנאמר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. אם כך, הרמב״ם לא מספיק שהוא אומר שהפורים לא ייבטלו הימים, גם מגילת אסתר לא תיבטל, כנראה מקורו הוא בירושלמי במגילה. רבים מהראשונים חלקו על ההבנה הזאת של הרמב״ם, עד כדי כך שהרייבט בהשגתו שם אומר, אמר אברהם, דבר הדיוטות הוא זה, לא פחות. כי לא ייבטל ספר מכל הספרים, שאין ספר שאין בו לימוד. אבל כך אמרו. אפילו יבטלו שאר ספרים מלקרות בהם, מגילה לא תיבטל מלקרות אותה בציבור. כך מסביר הרייבד. או הסבר אחר מסביר הרשב"א לאותו המדרש, שאומר שימי הפורים לא ייבטלו כששאר החגים ייבטלו. הרשב"א מסביר שהכוונה היא שהגויים יכריחו אותנו להפסיק לקיים את שאר החגים, אבל לא יהיה מציאות בהיסטוריה שבה הם יכריחו אותנו להפסיק לקיים את פורים. אבל כל הפירושים הללו נראים דחוקים, והרמב"ם כפי הנראה הבין דברים כפשטם. וכמובן שזה מעלה עוד הפעם את אותה השאלה ששאלנו לגבי הנוסח של אה, על הניסים ונודה לשמך הגדול סלע, מדוע הנצחיות מופיעה דווקא לגבי פורים. ייתכן שהדבר קשור בגמרא מפורסמת במסכת שבת, בדף פח עמוד א', ושם נאמר שכאשר הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הוא כפה עליהם, על בני ישראל, הר כגיגית. ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו, כאן תהיה קבורתכם. עם ישראל קיבל את התורה, אך מיד הגמרא ממשיכה ואומרת, אמר רבא מכאן מודעה רבה לאורייתא. מודעה היא אותה המודעה שמוסרים לפני שנעשה קניין באונס, על מנת להגיד שהקניין אינו תופס. אם כך, מכיוון שהתורה ניתנה באונס, הרי, כך מה שמה מהגמרא, במובן מסוים, עם ישראל אינו מחויב לה. הדברים... כמעט אה, מבהילים, מחרישי אוזניים, כיצד ייתכן לשמוע אותם? אבל אנחנו יכולים להירגע, כי הגמרא ממשיכה מיד ואומרת, אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלוה בימי אחשורוש, דכתיב, קיימו וקיבלו היהודים. מהו קיימו וקיבלו? קיבלו הוא דבר חדש, אבל קיימו, שנאמר במגילה, הכוונה קיימו את מה שכבר היה, והכוונה את מעמד הר סיני. מה פירוש הדברים? כל עוד היו ישראל במהלך הפשוט והברור שהוציאו אותם ממצרים, הם הלכו לקראת ארץ ישראל, נכנסו לארץ ישראל, לאחר זמן השופטים, המלוכה, בית המקדש, אף על פי שהיו הרבה סיבוכים בתהליך הזה, הוא היה תהליך ליניארי, כלומר המשכי, קו ישר, וכל זמן שזו קרה, לא באמת הייתה אפשרות להפסיק, לא הייתה תחנה שהרכבת עצרה בה, וניתן היה לרדת ולומר, אולי בעצם אנחנו מפסיקים, חלילה. את הברית עם הקדוש ברוך הוא. אבל מגילת אסתר היא כמה עשרות שנים, כ-70 שנה לאחר החורבן הבית. הגמרא בכמה מקומות מדברת על כך שלאחר החורבן, רבים מבני ישראל, רבים מן היהודים אמרו, עבד ששלחו רבו, כלום יש לו עליו, אישה שגירשה בעלה, כלום יש לו עליה. כלומר, מאחר והברית הופרה, בין אם מצידנו, בין אם מצידו של הקדוש ברוך הוא, בין אם על ידי החטאים שקדמו לחורבן, בין אם על ידי החורבן, הרי שמכאן ואילך אותו מעמד הר סיני, אותה הכפייה שהייתה בו, אותו המהלך הקבוע שהתרחש עד לכאן, נפסק. ומכאן ואילך אין עם ישראל עוד חייו במצוות כלפי הקדוש ברוך הוא. ועל כך ענה יחזקאל, כך אומרת הגמרא, מסכת סנדרין, שהדבר הזה לא ייתכן. העולה על רוחכם, היו לא תהיה. אשר אתם אומרים נהיה כגויים, כמשפחות הארצות לשרת עץ ואבן, חייאני נאום השם אלוקים. אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחימה שפוכה, הם לא חליכם. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר, הברית ממשיכה. אלא שהדבר הזה בא מצידו של האלוקים. מה מצידו של עם ישראל? הדברים היו תלויים ועומדים ממש. עד אותו הרגע שבו ללא התגלות ברורה, ללא נס גלוי, ללא כפייה חיצונית, אף על פי שמגילת אסתר ניתן היה לפרש אותה כמהלך טבעי לגמרי, עדיין עמדו עם ישראל וקיבלו על עצמם מצוות, כתוצאה, את מצוות הפורים, כתוצאה ממהלך שהיה נראה טבעי לגמרי, כאן למעשה נולד יסוד חדש, אפשר להגיד, במערכת הברית שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. מעכשיו, הברית לא באה רק במהלך של כפייה והתגלות שלא ניתן להתגונן מפניה, כמו בהר סיני, מודעה רבה לאורייתא, אלא גם בהכרת המהלכים האלוקיים כשהם נעשים בתוך הטבע. כל שאר הספרים עתידים להיבטל, הכוונה, כולם יכולים להתקפל בסופו של דבר לתוך חמישה חומשי תורה. אילו זכו ישראל, היו רק חמישה חומשי תורה וספר יהושע. מגילת אסתר לא תתבטל וימי הפורים לא יעברו, מכיוון שהם גילו יסוד חדש, שלא היה קיים לפניהם. מגילת אסתר היא הספר האחרון לכל המקרא, אבל היא גם הספר הראשון לחיים שבהם... אולי אין התגלות ברורה וגלויה ועדיין עם ישראל מכיר את בוראו בתוך מהלכי ההיסטוריה מורכבים ומסובכים ומוסבים ככל שיהיו. ועל כן, דווקא מגילת אסתר היא זאת שבשמה אנחנו יכולים לעמוד ולומר נודה לשמח הגדול סלע לנצח ועד.